זה מרגיש כשהכל צף? כמו שאתה הולך על שטיח, כמו שאתה הולך על סדין אפילו, ומישהו בא והם פשוט זורק לך את הסדין ואת כל מה שהתחלת ללכת עליו ולבנות בתוך החיים שלך. נשמע מבהיל. כן, מאוד. איך יכול להיות מצב כזה שזיכרון אחד של אישה בת 42, תיזכר בזיכרון של קרה לה בגיל 7, ומאיזה החיים שלה השתנו? עכשיו את מאוזנת. נכון. תרופתית. נכון. ואת במצב טוב. את גם מרגישה טוב? אז זהו, ששואלים אותי את השאלה הזאת, או בדיוק על אותו המשקל של השאלה, מה שלומך שמרית? אלה הן שאלות שאני לא יכולה לענות עליהן, כי אני מרגישה עכשיו בתוכי מנעד מאוד גדול של רגשות ותחושות. מה את מרגישה? שתפי אותי. קודם כל, אני לא מפסיקה להסתכל על הטפט שיש מאחורייך. כי זה טפט, זה חתיכת טפט. אבל זה גם טפט שמרגיע. זאת אומרת שאני יכולה להמשיך לשבת ולהסתכל ולדבר איתך, והצבעים האלה, והצבעי תאורה האלה שיש לי מצד שמאל שלי, גם זה שאני מסתכלת כרגע עלייך, ולך יש שתי שרשרות מזהב, עגילים מזהב, ואוספה אודם בצבע אדום, גורם לי, אם אני רוצה או לא רוצה, מאוד מאוד להסתכל עלייך, אבל בעיקר גם להסתכל על כל התפאורה היפה הזאת שאנחנו יושבים בה. את כאילו קולטת הכל. אז לשאול אותי מה שלומי או איך אני עכשיו, אני הכל, אני הרבה דברים. את, עד לפני כמה ימים, היית באשפוז. נכון. הייתי באשפוז מ-22 לנובמבר. חודש וחצי הייתי מאושפזת בבית חולים שלוותה. למה? כשאני קמתי והתעוררתי בשמיני לעשירי 23, זה היה לילה נוראי, צפו לי מלא זיכרונות. נזכרתי שעברתי התעללות מינית כבר מגיל 7 מצד השכן. זה הציף אצלי את כל הטראומות שאי פעם התמודדתי איתם בחיים. את שיתפת מישהו בזמנו? לא. למה לא? התביישתי, פחדתי על זה. גם הבית מקדש שלי נחרב. המלחמה הזאת, כל החבר'ה הצעירים האלה, החיילים, הייתי יכולה להיות אימא שלהם, נגיד, או של בנות וחבר'ה שהלכו ליהנות במסיבה של נובה ובסוף לא חזרו. כן. את מרגישה עד כדי כך קשר? אני מרגישה את הקשר, במיוחד לקהילת נובה, הם בלב שלי. אני גם מקהילת הטרנס. כל הנשים של מסיבת נובה, כל הדברים הרעים שהם עברו שם. והחטופות. נשים, והחטופות. זה משהו ש... זה בי נוגע. בי זה נוגע. פוסט טראומה מורכבת זה הרבה רעש בראש, הרבה רעש בראש, הרבה רעש בתוך הגוף, הרבה רעש בעברי מין. הכל רועש, הכל קשה. את יודעת, אנחנו מדברות על פוסט-טראומה מורכבת, והייתי רוצה להבין יותר טוב מה זה אומר ביומיום שלך, איך זה בא לידי ביטוי ואיפה זה מפריע לך. בהכל, כאילו גם בזה שאנחנו עכשיו יושבות ומדברות, ואני משתדלת לא להתנתק, כי יש לי נטייה כזאת להתנתק כשמדברים איתי, אז כל הזמן שאני מדברת איתך, אני לוחצת על שתי מקומות ברגליים שלי. על נקודה אחת מתחת לברך שלי, ונקודה כן. אחת בסוף הרגל שלי. זה כדי שאני אוכל לזהות שאני במצב עכשיו תקין מולך. ואני לא באיזשהו לא להתנתק. ניתוק. כדי לא להתנתק. את אמרת, חייבים לדבר על הקשר המשפחתי, בגלל שזה חלק בלתי נפרד מהבושה שלי ומזה שעד עכשיו פחדתי לדבר. נכון, זה בדיוק מה שאני... אני שאלתי אותך עד כמה חייבים להזכיר את זה, אבל מבחינתך זה באמת חלק בלתי נפרד מהסיפור שלך. נכון. תסבירי את העניין הזה. זה מאוד, לדעתי, ניהל אותי מה יגידו אחרים עליי. איך אחותו של? כן, איך אחותו של... אחות של, של הגאון הזאת, טוב, היא משוגעת. זה כאילו אחי הדבר שלו... לא רציתי לשמוע, את מבינה? התביישתי מאוד להגיד שאני שמרית חסון,
אחות של הסטנדאפיסט הכי מצליח במדינת ישראל, גם לסבית, לא לסבית ממש, ישר שלי לסבית, אבל גם דו-מינית, גם בת 42, אני אישה ללא ילדים. התביישתי שיעשו את ההגבלה ששחר חסון המצליח חי עם אחות משוגעת. ככה? כן. דיברת איתו פעם על זה? כן, אני חושבת שבאוקטובר, ממש לפני שהתחילה המלחמה, אז הייתה לנו איזו שיחה, ואז אמר לי שזה שלוש מילים. שימי, הכל בסדר. תעשי מה שעושה לך טוב. אם עושה לך טוב ללכת ולדבר את הכאב שלך, או לצחוק על הכאב שלך, לכי ותעשי את זה. אני מאחורייך. ואהבתי את התשובה שלו. כאילו, תמיד ידעתי שלא משנה מה תמיד אני, והוא נסתדר. מה גרם לך להגיד? אני מדברת על זה מול מצלמות. תראי, אין ספק שאין מספיק שיח על הנושא. ולא מספיק יש מעלים מודעות כדי באמת לדעת שגם אני, שמרית חסון, שאני נראית על פניו 110 טוב לצורך העניין, יש לי איזושהי נכות ולקות שהיא 100% אצלי בתוך החיים. היא לא פחות מזה. החלטתי פשוט לקחת את הסל הזה, להגיד, אני לא מאמינה לו יותר, ויוצאת עם זה כמו שאני. את זוכרת מתי הבנת שיש לך אתגרים בהתמודדות נפשית? הבנתי את זה, אבל לא עשיתי עם זה שום צעד, כי מאוד התביישתי. האבחון כאילו ששם אותי כאחת שיש לה פוסט-טראומה מורכבת, זה רק שב-2019 אני באתי אליהם. מעשה לא תקין שנעשה לי בפייסבוק. מה? ניהלתי קשר שם עם... אני חשבתי שזאת בחורה במשך 4 שנים, אבל בעצם זה היה גבר. ניהלת בעצם קשר. זה נקרא סייבר סקס, אבל זה מערכת יחסים וירטואלית, שבה משולבת מיניות, אבל מיניות לפי כל מה ששני הצדדים כאילו קובעים עליה. וזה מאוד מוטט אותי לדעת שיש רוע כזה בעולם עוד כאילו... ממש, זו הייתה הפעם הראשונה שבעצם הלכתי לשלוותה ואמרתי, אני צריכה עזרה. אני שאלתי אותך איך זה בא לידי ביטוי הפוסט-טראומה מורכבת, כי אני יודעת שיש דברים שהרבה מתמודדים חווים, כמו פלשבקים ולילות ללא שינה. פלשבקים היא בעיקר אצלי תחושה של חוסר אונים, כאילו תוך כדי הפלשבק, מגיע מתי שיש טריגר ממש רציני. יש אזעקה אוטומטית באותו רגע, אני בורח לפיפי. מפחד? מהלחץ ומהפחד, כן. הפוסט-טראומה מורכבת, פלוס מה שקורה כרגע במדינה, המלחמה הזאת, אצלי זה מזעזע כל חלקיק בגוף. עד כדי כך? עד כדי כך שאני מרגישה שהלב שלי מתפורר לי בידיים. זה מפחד או מתחושות אחרות? קודם כל יש פחד מטורף. הפחד הוא קונקרטי, כי כל הזמן החיים שלי הם במנעד של פחד, של פחד ולפתוח, פחד ולפתוח. אנחנו מדברות על אמון. על אמון, כן. מלחמה הציפה לי הכל. שדעת מה, אני אגח שהיא גם הציפה לצד הזיכרונות הקשים והאמרים, היא הציפה גם זיכרונות טובים ששכחתי מקיומם. אז בואי נדבר על הטובים. עליהם, אז זהו, אז שאמרתי לך, שזכרתי ש... אני חושבת שאמרתי לך שאהבתי לרקוד, או אהבתי שכולם יושבים מסביבי ואני מספר את הסיפור. לא אמרת, אבל זה טוב שאת אומרת עכשיו. בגיל 5.5 עברתי ניתוח לב פתוח, אז הייתי היחידה מבין כל החברות, כאילו בכל זאת עוברת ניתוח לב פתוח, זה וואו. אני זוכרת שאחרי הניתוח הייתי יושבת במין כזה מעגל כזה, עם כל החבר'ה מהבית ספר, מהיסודי, והייתי מספרת איך זה לעבור את הניתוח לפרטי פרטים. מה, היית אטרקציה בגלל זה? אז זה הפכתי, כן. הפכתי להיות אטרקציה, והייתי מדברת על זה הרבה, הייתי מספרת להם גם היה... הם היו שואלים שאלות, וזה מה זה כיף. למרות שלעבור ניתוח לב פתוח בגיל 5.5, כן. זה נשמע גם משהו ש... נכון. התמודדות בפני עצמה. כן. אז את חושבת שזה השאיר בך משהו, הדברים שחווית אז, מהניתוח? כן. השאיר לי... קודם כל איזושהי ילדות מסוימת שתקע אותי שם, במקום הילדותי יותר של גיל 5.5.
מה זאת אומרת? אני בכלל מרגישה שאיפה שקרה לי כאב מאוד מאוד גדול, או צער מאוד גדול, כי גם בגיל 5.5 קרה לי צער גדול, שמי שבא איתי להיכנס לניתוח, גם לניתוח כמוני, מת על שולחן הניתוחים, ואני נשארתי וניצלתי. זאת אומרת, זה תמיד ילווה אותי לאורך כל החיים, המקום הזה, שברגע אחד הכל יכול להשתנות בחיים. עכשיו את בכפר סבא גרה עם ההורים? עכשיו אני בכפר סבא גרה עם ההורים, ואני צריכה להיות בשיקום עכשיו, לשקם את עצמי. הריפוי שלי זה אחד, לעשות למען עצמי, שתיים, לעשות למען מישהו אחר. תמיד, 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 תמיד. אני אף פעם לא יכולה לעשות רק לעצמי ולא לעשות למישהו אחר. הראית לי קודם כן, תדוב, דובון. דובון, אז אני הולכת איתו ממש פיזית, כי הוא... החיבוק בו הוא ממש כמו מהלחש כזה כאב בלב. את הולכת עם דובי? אני הולכת עם דובי, כן, שאני בחוץ. מתוך פעילות שאני עושה כשגרירה בעמותת דובוני החלמה. את ממש הולכת איתו בתוך התיק שלך, כמו כלבלב קטן שמלווה אותך לכל מקום. נכון. הדובי הזה הוא דובי חיים בשבילי, כי הוא עדין מאוד. וכל מה שאני מחפשת כרגע בימים הקשים שלי ומאתגרים שלי, לצד זה שאני פה מתראיינת, אני עדיין מחפשת חיזוקים ועוגנים או חיצוניים או פנימיים שלי. והדובי הזה, הוא נופל על שניהם. למה את לא מורידה את הפתק הכחול? כי אני יודעת אותו, אבל יש אנשים שמאוד סקרנים לקרוא. כי כתוב הוראות חיבוק. הוראות חיבוק, והוראות יש... רגע, מה הוראות איך לחבק? כן. את הדובון יש לחבק לפחות 3 פעמים ביום, במשך 10 דקות, כדי שהוא ייתן את הכוח והחום הדרושים ויטפל כראוי. זה ממש חמוד. כן. יש לי באמת, באמת, באמת חולשה לדובונים יש לי ולבובות. את הולכת למקומות האלה של הילדה, זה מה שמרגיע אותך. כן, זה מרגיע אותי. כן. זה כל המסע הגדול שלי בחיים, לעשות תהליכים מול הילדה שבתוכי. להבין שגם אני אימא של מישהי, וזו אני. אימא של עצמך. אימא של עצמי, כן.